על בשמו בגלל שאני מאוד אהבתי את השם, המלצתי עליו להוריי. אני חושבת שהשם עמית הוא שם מאוד יפה, קליט, ושמח שמלמד על ילד חלקותי. שם משפחתנו רז, הוא היה רזניק, וסבא שלי שינה אותו לרז. אני שמחה שעמית מצדיק את השם שבחרתי עבורו. והוא בגיל קטן מאוד חברותי ועוזר לחברה. עמית ואני מדברים הרבה על מה שנעשה כשנהיה גדולים. וכשעמית יגדל, הוא ירצה לקחת חלק בעסק המשפחתי של סבא וסבתא שלנו, שהוא מפעל האלומיניום, ובסופו של דבר לנהל אותו. עמית מאוד מתעניין במכונות ובעבודות השונות אשר עושים במפעל. לעמית יש חלום לפתח את המפעל ולהגדיל אותו לתחומים שונים נוספים הקשורים במוצרי אלומיניום. עמית מאוד אוהב חופשות סקי. תחביב הסקי נכנס למשפחתנו דרך סבא של עמית, אשר לקח אותנו לחופשת הסקי הראשונה, ומשם המשכנו לצאת לחופשות סקי כל שנה. עמית התחיל לגלוש בכיתה ב' ועד היום הוא היה איתנו בחופשות סקי כמעט מדי שנה. עמית נהנה מאוד לגלוש במורדות הערים ומשלגים, הוא אוהב לגלוש במהירות רבה, אפילו שהדבר מעט מסוכן, ואכן לפני כ3 שנים הוא שבר את היד כשנפל במהלך גלישה מהירה במורד ההר. בנוסף, עמית התחיל לגלוש בגלשן רוח בקיץ של 2013, הוא מאוד אוהב את הים והוא גולש גם איתי. הוא התחיל להשתתף בשנה האחרונה באליפויות ישראל בגלישה, ואני מקווה בשבילו להשתפר יותר ויותר עם השנים. מה שאנחנו מאוד אוהבים לעשות כמשפחה זה ארוחות בכל ערב, שבהן כולם מדברים אחד עם השני ומשתפים בחוויות היומיומיות שלנו. מתייעצים אחד עם השני בנושאים שונים ומנסים לפתור את הבעיות שצצו לכל אחד מאיתנו, וחושבים איך ניתן לעזור אחד לשני. מתכננים כל מיני טיולים ובילויים בארץ ובעולם. בסופי שבוע אנו נוהגים לאכול את ארוחת השישי אצל סבתא וסבא של עמית, כל שבוע בצד. ועמית מאוד אוהב את האוכל, ולהיפגש עם משפחתו המורחבת, לדבר ולספר להם מה עבר עליו כל השבוע, וגם לשחק עם בני דודיו. הנה לבוק, ביי!